שלום וברוכים הבאים למסיבת יום ההולדת 3 של שחר. רציתי לספר לכם קצת על עצמי. נולדתי לפני 3 שנים ביום שישי בבוקר בסביבות השעה 11. נולדתי בבית החולים בשערי צדק. בדיוק בתחילת חודש האור, חודש כסלו, סופגניה קטנה ומתוקה. אין לנו מתכון לחלק. היה לי חמים ונעים ולא כל כך רציתי לצאת, ניסו לעזור לי. התעקשתי. השתאיתי, אולי בגלל שידעתי כמה קשה אני הולך לעבוד. אבל לאחר שעות ארוכות יצאתי! זה מאוד שימח את ההורים שלי כי עמית יצא ביום שישי ולא בשבת. קיבלתי את שמי. שחר נבון! החכם, החמוד, המתוק, המקסים, היפה. רגע, שכחתם משהו. המלך. יש לי הרבה שמות חיבה. שחרולו, שחרי. פופקוץ', שוקו. בגן החרדי שבו הייתי קראו לי שח. אולי עוד שם הרב שח. הייתי תינוק מאוד נוח. זה הדאיג את ההורים שלי, בעיקר את אמא. זה מצחיק, הם לא מתגעגעים לזה. האחים שלי לא ממש התחשבו בי. כמו אוצר יקר. אי אפשר להשאיר אותי רגע לבד. אני רץ לכביש, עולה על דברים גבוהים ומסוכנים, רץ למרחקים ארוכים, ובגלל זה כולם כבר ממש רזים. ומושך לבנות חמודות בשיער וגם קצת לבנים. החושים שלי ממש מפותחים. החוש הטכני. וחוש ההומור. אני מאוד אוהב לראות סרטים, ואין ספק שזהו הסרט הכי טוב. בכלל, אני רגיש להרבה דברים. לאור. למגע. אני מאוד אוהב מוזיקה. אבל רגיש לקולות ורעשים, ובעיקר לזיופים. לפתוח בבוקר מים זה רעש מחריש אוזניים. וגם לדברים קרים או חמים. והנה, אחרי יותר משנתיים, הפעם הראשונה שאני מסכים לאכול ארטיק. זה אפילו היה טעים. אני אדם של ניגודים, אוהב אש ומים. אני אוהב מים בכל צורה. בים, בבריכה, בכיור, באמבטיה, והכי אני אוהב מהאסלה. כולם מתלהבים מכל צליל שאני מוציא מהפה ומיד מצלמים. אומרים שנכון לי עתיד מזהיר, אז הקדמתי את המאוחר והתחלתי לחפש את מה שיתאים לי. אולי קופץ בנג'י? אולי זמר. אולי חוקר. אולי כדורגלן. אולי נהג מרוצים המגיע ברוורס? אולי מלצר. כשיהיה גדול יהיה זמר והשיר שיר שמח למי שעצוב
כשיהיה גדול יהיה רופא שנותן זריקות לכל מי שכואב. כשיהיה גדול. אולי מעצב פנים. כשיהיה גדול אחרי שהצבתי, אפשר להיכנס? ואצייר עולם יפה יותר. אולי השיר קריוקי בערבים. אולי מתעמל. אולי פנטומימאי? אולי נגן. אולי רקדן. אולי סדרן. והשלטוניות. תכלס, אני יכול להיות הכל. אני פשוט צריך לבחור. אני מיוחד. אמשיך לצעוד. יש בי את הכוח. לפני שעשינו את הצילומים לסטודיו, שאלו אותי אם אני אוהב להצטלם. עשיתי להם את החיוך הדוגמן שלי. ועניתי את האמת. זה לא ממש עזר לי. אם אני זה מה שבי, אהיה חזק זה בתוכי. תמיד תמיד אני אהיה הכי טוב שאני. יש רק אני אהיה חלל, אין חלומי תמיד לצד, כי זה תלוי רק בי. תודה שבאתם. מקרוב ומרחוק. אתם מוזמנים לאכול, לשתות, ליהנות, ליצור וגם לחגוג. And the road ahead is paved with possibility, laughter and smiles. When I'm with you, I'm soaring high and free. When you're in my world, I believe in me. I look into your eyes.